באיורים שלפניך נתונים שני משיקים למעגל היוצאים מנקודה A שמחוץ למעגל. מרכזי המעגלים מסומנים ב-O ומבקשים למצוא את Alpha בכל מקרה. סעיף א', יש לנו כאן שני משיקים, הזווית שביניהם היא 45 מעלות, ויש לנו כאן זווית Alpha שהיא זווית מרכזית על הקשת הזאת. אנחנו יודעים מספר משפטים על משיקים ומעגל, אחד מהם הוא שרדיוס למשיק מונח לו בנקודת ההשקה. לכן גם נוכל לטעון את זה עבור המשיק השני, ובמרובה שנוצר כאן אנחנו נוכל לחבר משוואה כדי למצוא את אלפא. המשוואה תהיה אלפא ועוד 90 ועוד 90 ועוד 45 צריכים לתת 360 מעלות. מכאן נקבל כי אלפא צריך להיות 135 מעלות. אז הנה התשובה לסעיף א'. מה קורה בסעיף ב? הפעם שירתו דומה אבל שונה. הזווית אלפא היא הזווית שבין שני המשיקים שלנו. יש לנו כאן רדיוס, אז יש לנו כאן 90 מעלות, ועוד פעם, במקרה השני, אבל הפעם המצב הפוך, יש לנו כאן זווית של 45 מעלות, ולכן הצמודה שלה, זאתי כאן, תהיה 135 מעלות. עכשיו שנחבר את המשוואה אתם תוכלו לעשות ותקבלו. כי אלפא במקרה הזה שווה ל-45 מעלות. אז זוהי התשובה לסעיף ב'. ובסעיף ג' יש לנו פה שוב פעם את זווית אלפא בתור הזווית שבין שני המשיקים, יש לנו פה זווית של 35 מעלות, וזהו. אין לנו כאן רדיוס E או משהו כזה, ולכן את הזווית של 90 מעלות לא נוכל לסמן על השרטוט כפי שהוא מופיע כעת. אני מציע שאנחנו נעביר את הרדיוס DO, ועל ידי כך נוכל קודם כל לסמן את הזווית 90 הזאתי. חוץ מזה, אנחנו היום כבר יודעים שהמשולש COD הוא משולש שווה שוק ולכן גם זווית הבסיס השנייה צריכה להיות 35 מעלות, או יותר מזה, נגיע לזווית כאן, שהיא זווית חיצונית למשולש והיא שווה ל-70 מעלות. אתם יכולים לבדוק את זה בעצמכם, היא שווה לסכום שתי הזוויות שממולה. בשלב האחרון, נסתכל על המשולש AOD שהוא ישר זווית, ונטען כי הזווית השלישית כאן צריכה להיות 20 מעלות. עכשיו, הזווית פה 20 מעלות זה נחמד, אבל אנחנו רוצים את Alpha הזווית הגדולה, אז מה שנעשה זה, אנחנו נעביר גם את הרדיוס OE ונוכל לעקוב אחרי התהליך שביצענו כאן. דבר ראשון, יש לנו פה 90 מעלות. דבר שני, היינו שמחים אם פה יהיה גם 70 מעלות, כי אז אנחנו חוזרים אל התהליך, אבל אנחנו עוד לא יודעים את זה. ולכן כדי לבצע כאן את ההוכחה בצורה מלאה, נצטרך לחפוף את המשולש ADO עם AEO. והחפיפה הזאת אפשרית, מכיוון ש-OE ו-OD הם רדיוסים ששווים זה לזה. יש לנו את AO שהוא צלע משותפת, ויש שתי זוויות ישרות. אז אפשר לעשות כאן צלע-צלע, זווית שמול הצלע הגדולה, ולחפוף. לאלה מכם שכבר יודעים, אז קטע שיוצא מנקודת החיתוך של שני המשיקים למרכז המעגל, חוצה את הזווית שביניהם. ולכן באמת בין כה וכה נקבל כי גם החתיכה השנייה, הזווית השנייה שווה ל-20 מעלות, עם אלה שאלפא במקרה הזה שווה ל-40 מעלות איך שלא תרצו. זוהי התשובה לסעיף ג'